אז ככה מוגלי, יש לי כמה דברים להגיד לך. נווה מגן פותחים שנה, שמה באים לפעולה הכי טובה שאי פעם הייתה. אז לא כדאי זאת לפספס, אתה תרגיש ממש שופס, החדר שלכם כבר מחכה. כל החופש חיכיתם, והנה זה בא, 11 בספטמבר, פעולה ראשונה. כי צוות ח' כזה מדהים, מקור ראשון מבנך זוכים, מחכים לכם שקמה ביום שישי הזה בפעולה. אז אולי תבואו גם. אוכלים שם נמלים? לא יודע, תבואו לראות. מוגלי, היזהר! אז רק דבר אחד יש לנו להגיד. מה? יהיה אדיר.